הטנדר. אז ערב טוב ונעים מאוד, לי קוראים רועי, אני עובד סוציאלי במקצוע שלי ואני מנהל את שירות שיל באזור ב4.5 שנים האחרונות. כן. רגע, אבל בואו נהיה בשקט. אתה יכול לצלם את האנשים מאחורה? אני אבל קצת צילמתי את האנשים מאחורה, אני אצלם סבבה. לא ידעתי. וזה מתחיל? סבבה? אוקיי. אז אני אגיד מילה וחצי, אולי 2. מי שנכנס ממש מוזמן להצטרף, אני אשמח רק לשקט כי האקוסטיקה פה לא לטובתנו. אז שיל, שירות ייעוץ לאזרח, יש מרכז בעשרות רשויות, לא רק באזור. באזור השירות קם במאי 2021, יש לנו בשירות 21 מתנדבים ומתנדבות, כולם מהיישוב, 3 מהם מקבלים קהל ועוזרים בנושאים כמו ביטוח לאומי, הוצאה לפועל, דיני עבודה, דיני משפחה, אימות חתימה, יש לנו עורכי דין שעוזרים באימות חתימה בבית הצעירים, יש מערך של יועצים מומחים בשלל תחומים, הכל ללא עלות, בחינם ובשמירה על סודיות. אנחנו בחודשיים האחרונים עברנו מקצנלסון לבניין המועצה לקומה -1 למבנה משובט שהוא מרחב מוגן. אני אגיד כמה דברים. קודם כל, מי שמעוניין, יש ביניכם פה בקהל שתולים שהם מתנדבים אצלנו אני קורא לנבחרת שיל, חלקם לנו כבר 4.5 שנים, אז גם איתנו במערך עורכי ועורכות הדין שלנו. אני אגיד שמי שמעוניין, אני אעביר גם בסוף ההרצאה משוב, גם כי נשמח לשמוע איך היה לכם, וגם כי נשמח אם מישהו רוצה לבוא להתנדב, להרחיב את הנבחרת שלנו, אנחנו מאוד מאוד נשמח. מחפשים גם מתנדבי קבלת קהל, גם עורכי דין ויועצים בשלל תחומים, מוזמנים גם לפנות אליי בסוף ההרצאה. אני אגיד לפני שאני מעביר את הבמה ללירז, שהיום אנחנו בעצם פותחים סדרת הרצאות, שכל חודשיים תהיה הרצאה בנושא אחר. ממש בשבועות הקרובים אני מבטיח להפיץ את הנושאים של כל ההרצאות, חסרה לי עוד איזה הרצאה אחת לסגור. ומאוד חשוב לנו שכל מי שנמצא כאן, אני מאמין שהרבה הגיעו בגלל לירז, אני מאמין שהרבה הגיעו בגלל הנושא, ואני רוצה לקוות שגם הרבה הגיעו כי מעניין אותם לספוג קצת מיצוי זכויות וידע. אז כל חודשיים יהיה פה הרצאה בנושא אחר שנשמח מאוד שתגיעו. אני אעביר ביניכם תכף גם פליירים וגם מגנטים, ששימו לב שהטלפונים והכתובות הם עוד לא במשכן החדש, אבל המיילים כן, וגם השעות פעילות, וגם אני אעביר את זה שאני אשמח שכל אחד ואחת בכתב כמה שיותר ברור, ירשום את השם, טלפון ומייל. זה יעזור לנו ליצור איתכם קשר ולהזמין אתכם להרצאות הבאות או לדברים ולשמור איתכם הקשר. מבטיחים לא להקליט בין 2 ל-4. זהו, נראה לי שהבמה של לירז. תודה רבה לך לירז. רגע, עוד לא, מה תודה? בסוף אני אגיד תודה. אבל תודה. לא יודע. כמה אנשים הבאת. לא הכל אני. אז תודה. בשמחה. טוב, אז ערב טוב לכל מי שהגיע. וואי, סופר מרגש. תעברי, בבקשה. תפרי. זאת שלי מהבית. טוב, אז באמת מרגש אותי, אולם כזה מלא. בטח, כמו שרועי אמר בהתחלה, על מה את מדברת? לא הבנתי, זה צבאות, דיני משפחה, הוא שלח לי פלייר, אמרתי לו, לא, זה לא דיני משפחה, זה לא צבאות, זה נדל"ן, לא, זה לא, מה זה הכל, זה השילוב, זה, אתם תכף, אנחנו ניכנס לזה ואז אתם תבינו, ולכן זה עוד יותר מרגש אותי שבאתם, ותודה רבה, זה אף פעם לא מובן מאליו, בטח לא כשקר בחוץ, ובטח יש לכם עוד עניינים לעשות. מילה בהתחלה, לפני שאני מתחילה לצלול לנושא שלנו, מה שרועי אמר, אני מתנדבת בשיל כבר 4.5 שנים, אני בכלל מתנדבת, אני מאוד מאמינה בדבר הזה של להתנדב ולהחזיר לקהילה, ואני ממליצה לכל אחד ואחת פה שיש להם ידע ויכולות ויכולים אפילו לעזור בדברים הקטנים של להדפיס לאנשים טופס ולעזור להם למלות ולמצות את הזכויות שלהם. מי שפנוי, זה באמת, זה לא כל שבוע, אנחנו נבחרת, כמו שרועי אמר, באמת נבחרת, אנחנו מאוד מגובשים, תבואו, כדאי לכם, זה הרבה יותר לנשמה ולכם מאשר שאתם מעניקים, אז תצטרפו אלינו.
יאללה, נצלול. אז למרות שרועי חושב שכולם הגעתם בגללי או בזכותי, אז אני לא מכירה פה את כולם, אז נעים מאוד קודם כל, למי שלא מכיר אותי, שמי לירז גונן אלאלוף, אני עורכת דין מעל 22 שנה ונוטריון, ותחומי העיסוק המרכזיים שלי הם נדל"ן וצוואות ירושות, ייפויי כוח מתמשכים. במהלך השנים האחרונות, לא שומעת? אומרים לי פה להזכיר שאני חברת מועצה, אז אני חברת מועצה מקומית ואחראית על קידום מעמד האישה. אז הנה עוד תפקיד התנדבותי שעושה אותו באהבה רבה. אני גם אימא, תגידי. אם אני אתחיל להגיד את כל מה שזה, אז אנחנו לא נגמור פה היום. אז במסגרת שני התחומים האלה שאני מתמחה בהם, גיליתי במהלך השנים הרבה מאוד חורים, פרצות, מקומות שבהם לקוחות, בכלל אנשים יכולים ליפול, או מקומות שאנשים נפלו בהם והגיעו אליי כדי שאני אנסה לתקן. ואז גיליתי את כל העולם הזה של העברת הון משפחתית, העברת הון בין דורית, זה לא בהכרח רק בין דורי, זה גם בתוך המשפחה, זה לרוחב, זה לעומק. וואי, איזה לחץ. אז זאת, אני גם מופיעה בסודות הנדל"ן בערוץ 12, בקומה 12. סליחה, אנחנו מצטרפים עוד כל הזמן. יש מיקרופון, אני אנסה להגביר את הכל, תכף אני אבדוק אם יש מיקרופון, לא נראה לי. מדונה, אין כאן? כן, אני צריכה להתחיל. נעלו מעבר למצופה. ממש, כן. ואני אומרת לך, בעוד נושא לא סקסי בעליל, אבל מסתבר שכן. מבוגרים. זה חשוב לנו. סליחה. הכל טוב. איפה רועי? אני אנסה להגביר את הכל, אני מה זה מקווה שתשמעו אותי, אם עדיין לא שומעים אז תגלו לי. כל פעם היו אומרים לי, מה יש לך קול גבוה, תנמיכי, עכשיו אתם רוצים שאני... טוב, אז אני מניחה שכל מי שנמצא פה רוצה מצד אחד שהמשפחה שלו תישאר מלוכדת, מאוחדת. רוב האנשים, במיוחד המבוגרים שמגיעים אליי ועורכים צוואות, אומרים לי, לא חושבת שהיה אחד שלא אמר לי, אנחנו רוצים שהילדים לא יריבו, אנחנו רוצים שהילדים יישארו מאוחדים, אנחנו רוצים שיהיה שלום. זה השאיפה הגדולה המרכזית של כל הורה, כל סבא וסבתא שמגיעים אליי לערוך צבא. זה מצד אחד. מהצד השני אני יודעת שהרבה מאוד אנשים לא אוהבים לשלם מיסים. אם יש פה מישהו שאוהב תגידו לי, אבל לא אוהבים לשלם מיסים מיותרים, מיסים שצריך לשלם כחוק אנחנו נשלם, הכל בסדר, אבל אל תיקחו מאיתנו מה שלא צריך. ולפעמים במחשבה קטנה, בפעולה קטנה, אנחנו יכולים גם למנוע סכסוכים במשפחה וגם לא לשלם הרבה מאוד מיסים, במיוחד מיסים שקשורים לנדל"ן. נדל"ן זה כסף גדול בדרך כלל, המיסים שם הם בהיקפים גדולים של עשרות אלפי שקלים, מאות אלפי שקלים ולפעמים גם מיליונים, תלוי מה היקף הנכסים שלנו. וחבל, פשוט חבל, אני אראה לכם פה כל מיני, אני קוראת לזה תאונות מס או תאונות כאלה שקורות, שפשוט כסף סתם עבר למדינה, או למדינות אחרות אגב, זה לא רק מיסים למדינה שלנו, שזה אתם אומרים עוד מילא, אבל גם מיסים שעוברים במדינות אחרות, במקרה שיש לנו תושבי חוץ וכולי, ובאמת, באמת חבל. אז אנחנו צוללים. אז אני אתן לכם כמה מקרים, מה קורה כשלא מתכננים נכון. ותראו אם כל אחד מצליח למצוא את עצמו בסיטואציות האלה, או בסיטואציה עתידית כזאת. אז מקרה כזה של בני זוג שירשו דירה אחת, וגם במהלך השנים קנו דירה בעצמם, כלומר יש להם דירה אחת שלהם, ועוד דירת ירושה, מקרה שהוא די שכיח אני חושבת, ומה כל הורה רוצה? להעניק לילדים שלו ולנכדים שלו כמה שיותר לדור הבא, שיהיה להם קל, שיהיה להם פשוט, שלא יהיה להם קשה כמו שאנחנו התחלנו, והם מתים עם שתי הדירות האלה, הם מתים עם שתי... עכשיו, במדינת ישראל היום אין מס ירושה, בעבר היה, לפני שנות ה-80, היה דבר כזה, אין, בוטל, אני גם לא רואה איך
יחזירו דבר כזה בעתיד, ולכן כשאותו יורש מקבל את הנכסים, אין מס, הוא לא משלם מס. מהמם, קיבלתי 2 דירות. קיבלתי 2 דירות, אבל אני רוצה עכשיו למכור את הדירות האלה, אולי קיבלתי אותם ביחד עם האחים שלי, עם האחיות שלי, עם עוד בני דודים אולי, כי זה היה דירת ירושה עוד מימי סבא סבתא, חס וחלילה קרה משהו לאחד הילדים, אז כבר הנכדים יורשים. קיצור, לפעמים יש לי כל מיני סיטואציות שאני מקבלת דירת ירושה ואני רוצה למכור אותה. אם ההורים שלי שקיבלו דירה מההורים שלהם, היו פטורים אם הם היו רוצים למכור את הדירה שהם קיבלו מההורים שלהם, כי אני שנייה פותחת סוגריים, אני מסבירה מיסוי נדל"ן בלי להסביר לכם מיסוי נדל"ן. כשיש לי דירה יחידה, רק דירה אחת, אני יכולה למכור אותה בפטור ממס שבח. זה נקודה אחת. כשאני מקבלת דירה בירושה, כשהמוריש נפטר עם דירה אחת בלבד, יש לי עוד פטור לדירה הספציפית הזאת, כאילו אני משתמשת בפטור של המוריש. יותר טוב? עכשיו תנמיכי. תודה סנטי. על מה לחזור? מיסים. אם יש לי דירה יחידה, חוקי המס במדינת ישראל היום, תמיד אני אומרת, מסייגת נכון להיום, שרי אוצר אוהבים לשנות כל יומיים את חוקי המס פה, אז זה נכון להיום. אם יש לי דירה יחידה, אני יכולה למכור אותה ולא לשלם מס שבח. בסדר? נתון ראשון. נתון שני, דירת ירושה, כשהמוריש, נפטר עם דירה אחת בלבד, היורש יכול למכור אותה בפטור ממס שבח, גם אם יש לו דירה שלו, אוקיי? זה פטור דירת ירושה. מעולה. אז בסיטואציה שסיפרתי לכם, שאני קניתי דירה וירשתי דירה, ואת 2 הדירות האלה אני מורישה הלאה, הילדים שלי לא יהיו פטורים ממס בשום מחירה של דירה, בשום דירה שהם מוכרים, הם לא יהיו פטורים. למה? כי אני כשנפטר, אותו אדם שירש 2 דירות, שהייתה לו דירה וירש דירה, הוא נפטר עם 2 דירות, אז אני לא עומדת בפטור של מס, של דירת ירושה. ועל הילד שלי ירש 2 דירות, אז הוא מרובה דירות. בקיצור, נעלתי, אין שום, אני לא יכולה לקבל שום פטור על שום דירה, לא דירת הירושה ולא הדירה שההורים שלי קנו. נעלתי את עצמי, נעלתי את הילדים שלי. מה אפשר לעשות? אז אפשר לחשוב שאולי במהלך החיים, לקראת, כן, לא בגילאים מוקדמים, אבל לקראת ככה גילאים יותר מבוגרים, אולי דירה אחת אני אמכור ואני אשאר עם כסף. אני ככה, יהיה לי פטור ממס על דירה שמכרתי, ואז אני אמות עם דירה אחת בלבד, ולילדים שלי יהיה פטור ממס בדירה הזאת. זה אפשרות אחת, להוריש כסף ודירה, ולא 2 דירות. אפשרות שנייה, בסדר, אנחנו לא רוצים להיפטר מהדירות, אנחנו רוצים להישאר איתן, אנחנו לא רוצים כסף מזומן, אז דירה אחת נעביר במתנה בחיינו לילדים, ונמות עם דירה אחת, ואז יש לנו את הפטור. אז זה אופציה אחת לפתור את העניין הזה, שעוד פעם המחשבה שלנו היא תמיד מחשבה טובה, המחשבה של האנשים היא מחשבה טובה, לתת כמה שיותר לדור הבא, ומכל המחשבות האלה, אבל אתם תראו לפעמים יש כל מיני ניואנסים. טוב, מה קורה שלא מתכננים נכון? תמיד אומרים שעדיף לתת ביד חמה, נכון? אז הרבה הורים נותנים דירות לילדים שלהם, או כסף לדירות, כסף משמעותי. אבל אותו ילד לא עורך צוואה, לפעמים מדובר חבר'ה מאוד צעירים שאין להם זוגיות, או שיש זוגיות, או שיש זוגיות שנייה. ההורים נתנו את הכסף, או נתנו את הדירה במתנה, ולא ייתנו את זה בשום תנאי. אם לילד הזה יקרה משהו, והוא ימות, וזה קורה, אני מצטערת, כן, להיות לפעמים, יהיה פה כל מיני בשורות לא טובות, אבל אותו הילד שקיבל דירה, ואני נתקלתי במקרה כזה, שילדה שקיבלה דירה, והייתה בזוגיות שנייה, היו לה ילדים מפרק א', אבל היא הייתה בפרק ב', מאושרת ונהדרת. אותה בחורה קיבלה דירה מאמא שלה, נפטרה באופן פתאומי, בלי צבא ובלי הסכם ממון. תוצאה היא שאותו בן זוג קיבל 3/4 מהדירה,
והנכדים של אותה אישה שנתנה את הדירה קיבלו רק רבע. עכשיו כמובן שזו לא הייתה הכוונה שלה, והיא אמרה לי שזאת לא הכוונה שלה, ושהיא דיברה עם הבת שלה שהיא תעשה צוואה, והבת הבטיחה. אבל אין דבר כזה להבטיח, כאילו צריך לעגן את זה. אפשר לעגן את זה פעם ראשונה בהסכם ממון. להגיד, בלי הסכם ממון אין מתנה. זה התנאי, אפשר לתת מתנה על תנאי. להכריח לעשות צבא, נכון שצבא אפשר לשנות, אבל לפחות, רוב האנשים שעושים הם כבר לא מתחרטים, בטח אם זה לילדים שלהם. אפשר היה להגן בזה בדרכים אחרות. שאלות בסוף, בבקשה, כי יש פה המון אנשים. מבטיחה לענות, לא אלך לפני שכולם יקבלו את התשובות. אפשרות שלישית, לעשות ביטחונות, לעשות הסכמי הלוואה ביחס לשווי הדירה, ואז גם אם קורה משהו, קודם צריך להחזיר את ההלוואה, נכון? הרי שאנחנו לוקחים משכנתה מבנק טפחות או בנק פועלים, וקורה משהו, קודם כל מחזירים את ההלוואה, אז אפשר לייצר מסמך הלוואה, כלומר יש כל מיני דברים שאפשר להבטיח, שאפשר לנעול את הדבר הזה, ולא להגיע לסיטואציה הזאת. מה קורה שלא מתכננים נכון? במדינת ישראל, אני לא יודעת מי יודע, מי שיש לו דירה ורוצה לקנות דירה נוספת, שנייה, שלישית וכו', יש לנו מס רכישה של 8%. זה אומר שעל כל 1,000,000 שקלים שווי של דירה, אנחנו משלמים 80,000 שקלים מס רכישה. היום דירות פשוטות 1,500,000, 2 מיליון, אנחנו כבר מגיעים ל-100 באזור בוא נגיד 150,000-140,000 שקל בממוצע לדירה הכי פשוטה, מס רכישה. הרבה אנשים מאוד מתבאסים מהמס הזה, ואני יכולה להבין אותם. והם גם מסתכלים טיפה רחוק, ואז הם אומרים, רגע, שנמכור את הדירה הזאת נצטרך לשלם מס שבח, כי אנחנו מרובי דירות, ולירז לימדה אותנו שרק על דירה יחידה יש לנו פטור. אז הראש היהודי ממציא פטנטים, מה עושים? רושמים על שם הילד, יש לי ילד בגיר מעל גיל 18, בינגו, ניצחתי את המערכת. רושמים את הדירה על שם הילד, משלמים. בדירה של 2 מיליון שקלים, מדובר בפער של 160,000 שקל. אם אני קניתי ואני מרובת דירות, אני משלמת 160,000 שקל מס. אם רכשתי את זה על שם הילדה שלי, ראיתם אותה פה? 0 שקל מס רכישה. שווה, נכון? ב-160,000 אפשר לעשות שיפוץ, אפשר לעשות לתאילנד, אפשר לעשות מלא דברים. את רוצה דירה? על מה? אבל, מה קורה? מה קורה כשרשמתי את זה על אותו בן 18 או בן 21 או בן 25, ואז הוא נכנס לי לזוגיות, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, נכון? זאת הדירה שלו. ונגיד והוא עשה צבא, וגם הסכם ממון עם הבת זוג החדשה, והכל בסדר. ואז ההורים מגיעים ואומרים, טוב, הגיע הזמן גם לחלק לעשות צבא, ועושים את הדבר המתבקש. צבא הכי שוויונית בעולם לכל הילדים בחלקים שווים, נכון? נגיד ויש 3 ילדים. ואז הם אומרים לי, טוב, יש לנו גם את הדירה הזאת, וגם שליש. אבל אתם לא יכולים להוריש את הדירה הזאת, היא לא שלכם, היא של הילד שלכם. ואם אם לא תעשו צבא, וזה מתחלק שליש, אז ילד אחד קיבל יותר. אם עשיתם צבא ולא חשבתם על הדבר הזה, אז גם אותו ילד קיבל יותר, כי הוא קיבל עוד בחייכם, ואז הוא קיבל מהירושה. מה הפתרון? לאזן את זה בצבא. אין שום בעיה. אפשר לאזן. אפשר להגיד, רגע, הילד הזה קיבל עוד בחיי דירה. ולנו יש רכוש כזה וכזה. אז בואו נאזן את זה ונחלק את זה רעיונית, ואז נחלק את זה בפועל. כלומר, אנחנו עושים איזה הליך שהוא רעיוני, שאנחנו מחלקים את כל הרכוש, כולל הדירה הזאת שקיבל הילד. שאלות נוספות, לאן נכנסים דמי הסחירות, האם הוא קיבל כל השנים את דמי הסחירות, לקחנו את זה בחשבון, לא לקחנו, כן מאזנים, לא מאזנים, יש לזה המון ניואנסים קטנים, אבל כן חשוב לשים לב לזה, שאם מישהו נתן כסף משמעותי או דירה לילד, וזה בעצם הכסף שלי, אני צריכה לאזן את זה, כדי לא לפגוע בשאר הילדים, וקורים מקרים שאנשים לא עורכים צוות, ולא מאזנים, ואחרי 120 שלהם מתחיל סכסוך, כי האחים אומרים, רגע, זאת גם הדירה שלנו, ואז מה יגיד הילד? והם אומרים, אם אבא ואמא רצו, הם היו עושים צבא. הם לא רצו, זה אומר שהם רצו שהדירה תהיה שלי, ושאני אקבל עוד שליש מהירושה.
ומה קורה אם צד אחד כותב? כל אחד כותב על עצמו. האפשרות? כן. רועי, תזמין אותי, אני אבוא לעשות הרצאה על צוואות. אוקיי, מה קורה שלא מתכננים נכון? אז תמיד אנחנו רוצים, כשעושים צבא, עוד פעם, באנו ממקום טוב, דרך לגיהנום רצופה כוונות טובות, מישהו אמר. עשינו צבא הדדית, בני זוג אחד לשני, במות השני זה הולך לילדים המשותפים. אין טוב מזה, נכון? כולם רוצים את הצבא הזאת. אבל גם צבא הדדית, בלי שום הגבלה על בן הזוג, יכולה ליצור בעיות. בן הזוג הראשון נפטר, הכל הולך לבן הזוג השני. אמנם, הוא לא יכול לעשות שינוי בצוואה, הוא לא יכול להוריש את מה שהוא קיבל מבן הזוג שנפטר, אבל זה לא מונע ממנו למכור את כל הנכסים, זה לא מונע ממנו לתת מתנה רק לילד אחד, דירה, ובכך בעצם לעשות שינוי של הצוואה, לא דרך שינוי של הצוואה, אוקיי? כי אם היה לי זוג, אתה רוצה לעבור? לא, הוא סידר את זה. אוי. איזה יופי. מהמם, כל הכבוד. סנטי מוכשר. תודה. לא רק ברווחה הוא מוכשר, את אומרת. כן. אני אספר לכם על מקרה שטיפלתי בו. המקרה הזה התנהל בבית משפט 7 שנים. וזה יכול להימשך עוד, פשוט זה. היה שם זוג, האישה נפטרה יחסית צעירה, היו לה לזוג היו 3 ילדים בגירים, וילד אחד קטין. בפטירתה היה להם בית פרטי בראשון לציון, הייתה דירת השקעה בחולון, והיה עסק משגשג. נפטרה האישה, ילד אחד אפילו עבד בעסק, עם אשתו, כלומר, משפחה לתפארת, וכאילו מה יכול להשתבש. ואז אותו גבר, שאשתו נפטרה צעירה, נכנס לזוגיות שנייה. ואז התחיל כל מיני כאלה, ונהיה סכסוך שגרם לזה שהילד הקטן כבר לא התגורר אצלו, הוא עבר להתגורר אצל האחיו הגדול, שאפילו קיבל, כאילו תבינו את הרמה, דמי ביטוח לאומי הגיעו לאח שגידל את אותו ילד קטן. ואז הוא נפרד מאותה בת זוג, אבל הוא כבר סגר את העסק. ואז הוא בא, הוא אמר לילדים, תקשיבו, עשו לי כישוף, בוא נחזור, הנה נפרדתי ממנה, הוא שר הכישוף, נחזור להיות משפחה. הם באמת חזרו להיות משפחה והכל היה טוב, ובילו חגים ובילו שבתות, ואז הוא הכיר עוד מישהי. ואז עוד פעם הייתה בעיה. ואז עוד פעם ניתק הקשר בינו לבין הילדים. תוך כדי הוא מכר את דירת ההשקעה בחולון, את העסק הוא סגר כבר בסיבוב הקודם, ונקלע לקשיים כלכליים. הוא הגיע לכזה מצב שהוא הגיע לפשיטת רגל. תוך כדי אנחנו מנהלים תיקים בבית משפט, לבטל את הילדים הסתלקו מהצבא, ביקשנו לבטל את ההסתלקות, הוא היה חייב להם כסף. בקיצור, ניהלנו כמה וכמה תיקים במשך 7 שנים. זה יכל להימשך עוד 7 שנים, זה פשוט נפסק כי הוא היה בפשיטת רגל והכונס מכר לו את הנכס. וקיבלנו את הכסף ובזה זה נגמר העניין, כאילו סגרנו, גם עשינו קצת ויתור על הכספים, והם קיבלו משהו וזה נגמר. אבל תראו איך יכול להיות שלכאורה עושים צבא ומורישים הכל לבן הזוג, ומסתמכים שהכל יעבור לילדים והכל מתמסמס. אז גם על זה צריך לחשוב, ואולי לעשות איזושהי צבא בתנאים, אולי דירת ירושה, לא להוריש לבן הזוג, אלא ישר לילדים שלי, עם אפשרות, כן, שאותו בן זוג שנשאר יקבל את דמי השכירות ויוכל ליהנות מהדירה ואולי לגור בה, אבל כן לדאוג גם לדור הבא, לדור הילדים. זה לא עובר אוטומטית גם לבן הזוג שנשאר וגם לילדים? אם עושים צבא, זה לא עובר, זה עובר לפי מה שכתבנו בצבא. שאלו פה אם זה לא עובר אוטומטית גם לבן הזוג וגם לילדים, אז אני מסבירה, אם לא עשיתם צבא, אז החוק אומר חצי לבן הזוג, חצי לכל הילדים. אם עשיתם צבא, לפי מה שכתוב בצבא, ואם כתבתי שאני מורישה לבעלי והוא לי, אז זה מה שזה יהיה. זה לא עושים. שלא עושים צבא, חצי לבן הזוג, חצי לכל הילדים יחד. אבל מהילדים לא הולך חלק לאבא גם? מהחצי לא. של הילדים? לא, אני אסביר את זה אחר כך.
טוב, על זה דיברנו, צערי. גם על זה, רגע, אני הולכת אחורה, כן. לא. בדיוק צחקתי פה עם מישהו, אני הסברתי שאני כאילו יכולה להכין חוזה של 100 עמודים, פינוי בינוי וזה, להרוס בניינים לבנות, בטכנולוגיה אני קצת פחות. מה קורה שלא מתכננים נכון? טוב, פה זה, אני מראה לכם חלק מצבא, ממש צבא אמיתית, של אישה, הייתה לה חלקת אדמה, בית מגורים, במהלך השנים, יש לה 2 בנים, אחד מהבנים בנה בית מאחורה והתגורר בו, והיא עשתה את הדבר המתבקש, הכינה צבא מהממת והורישה חצי. הבית האחורי שהבן בנה יהיה לאותו בן, והבית הקדמי לבן השני. מה יותר טוב? לא, שווה בשווה, חצי, הכל מהמם. הגיעו אליי 2 האחים המקסימים האלה, להפריד ביניהם את השיתוף, כי הם היום שותפים באותה חלקה, אוקיי? ואז הם אמרו, רגע, לאחד יש 3 ילדים ולשני יש 2 ילדים, ואני ואתה מסתדרים, אבל תכף אנחנו מגיעים לדור הבא, וזה כבר 5, והם לא גרו ביחד, והם לא ישנו ראש זנב באותו חדר כמונו, הם פחות מסתדרים, הם בני דודים חלק, וגם בין האחים לא תמיד האחים עצמם מסתדרים, אז בואו תביאו לי בני דודים גם לעסק, ו5, והיום אנשים דעתנים וצ'אט GPT וכל זה, ונכנסים קלות וחתנים, לא צריך, אנחנו נעשה הסכם שתוחם את השטח, מה שלי, מה שלך, מהמם, נכון? נכון. אני מוציאה מודד, אני מקבלת את המפה, אני אומרת לו, אוקיי, תחתוך לי חצי עם שביל גישה, החצי אי אפשר, על הבית שלך, ההוא שבנה מאחורה. עכשיו אם אני מזיזה את הקו קדימה, כי ככה הבית נבנה, הוא בנה את זה פשוט צמוד יותר לאמא, ואז אמרתי, רגע, למה בניתם ככה? סתם לא שזה משנה. אז הוא אמר, לא, היה משהו מאחורה, לא יכולנו, הייתי צריך להיצמד. טוב, עכשיו אני צריכה לשחק עם המפה הזאת, ושלחתי איזה 3 שעות קצת למודד, תעשה את השביל ככה, תחלק את השביל ככה, תשים את הקו בדיוק בסוף הבית. עכשיו תבינו, כאילו הסוף של הבית זה הסלון של האח הזה, כן? כאילו עכשיו נשים לו חומה. טוב, אז תזיז עוד מטר עד העץ, עד הזה, כאילו לנסות, לסדר. אז אם האמא הייתה בה מחלקת בצוואה עם מפה, כבר היינו בסיטואציה אחרת, וזה מה שאמא רצתה, ככה זה חולק. הבעיה הייתה מתעוררת צפה קודם, ומקבלת גם פתרון קודם. אנחנו נגיע להסכמה שם, כי הם מהממים והם רוצים, אבל... אוקיי, מה קורה שלא מתכננים נכון? אז עד עכשיו דיברנו הרבה על מה קורה לפני, אבל גם אחרי שהורה נפטר, יש לנו מה לעשות. פה הגיעו אליי 4 ילדים, הם יורשו דירה מהאימא, והם היו תלמידים מצטיינים. מה זאת אומרת? הם הלכו, יש שם אחת כזאת פלפלית, הלכה רצה, הוציאה צו ירושה לבד. מהמם, סך הכל אימא אלמנה, 4 ילדים, רבע. כאלה מצטיינים, שהיא גם הלכה לטאבו, ורשמה את צו הירושה על הדירה שהם ירשו. כל אחד רבע, מקסים. ואז אחרי חצי שנה הם הבינו שהם לא בא להם להיות שותפים בדירה הזאת. היו שם 2 בנים ו2 בנות, והבנות אמרו, עזבו אותנו, תביאו כסף ואני אלך. והבנים רצו את הדירה. והסתדרו, אבל מה, איך עכשיו אני מגלגל את הגלגל אחורה? לא יכולה, אני צריכה לעשות עסקאות ביניהם, או עסקת מתנה שעולה מס, או ממש שכסף עובר. עכשיו אתם זוכרים שלימדתי אתכם מיסוי בלי ללמד אתכם מיסוי, אז אני נותנת לכם עוד טיפ. יש דבר כזה שנקרא בחוק, הסכם חלוקת עיזבון. אנחנו יכולים לחלק, אנחנו היורשים יכולים לחלק את העיזבון בינינו, בסמוך לפטירה, אוקיי? אם לא חילקנו את העיזבון פיזית, מה זאת אומרת? נפטר מישהו, נפטר האבא, והוריש דירה ו1,000,000 שקל בבנק. אם לא חילקנו את 1,000,000 שקלים, ולא רשמנו את הדירה בטאבו, בסדר? גם אם משכנו 200,000 רק, כי וואי, נורא דחוף למישהי ויש לה חוב, זה לא טוב. אם לא חילקנו, ואנחנו מתכנסים ומחליטים שאני אקח את 1,000,000 ואח שלי ייקח את הדירה, זה בסדר גמור, אין פה מיסים, אין פה עסקה, זה כמו ירושה. אבל אם חילקנו ולקחנו את הדמי שכירות,
וחילקנו את הדירה. עשינו אפילו פעולה אחת כזאת של חלוקה, כשאני אבוא לחלק עוד פעם ולהפריד, שאני אקח את המיליון ואח שלי את הדירה, זה כבר עסקה מבחינת רשות המיסים, אוקיי? אז הם חילקו את הדירה, והם גם חילקו חלק מהכסף, אפילו לא את כולו. ואז הם החליטו שהם רוצים להיפרד, הבנות לדרכם והבנים לדרכם, וזה עלה להם מיסים. עשינו עסקת מתנה, שזה מיסוי מופחת, אבל עלה מס, חבל, סתם 80,000 שקל, אז הנה ה-80,000 שקל שהם תרמו למדינה, וזה שהם היו מצטיינים ורצו. אז אני אספר לכם שבחגים הייתי ביפן, והתקשרה אליי לקוחה, שעשיתי לאבא שלה ייפוי כוח מתמשך, ושאלה אותי איך להפעיל ומה לעשות וזה, ונתתי לה הסברים, ומיד שחזרתי בסוף החגים, שמעתי שהאבא נפטר, והלכתי לנחם, ואני פוגשת אותה, ואני אומרת לה לפני שאני יוצאת, אל תעשי כלום, את ואחיך מגיעים אליי בתום השבעה, וככה היה, כי לאבא הייתה דירה, ולאבא היה כסף, ורציתי לברר איתם, לפני ששנייה רצים ועושים את מה שעושים, האם אנחנו רוצים לחלק את זה אחרת? האם אחד מהם, והיה צורך כזה, כן? רוצה את הדירה, והשני קח את הכסף, גם אם צריך להשלים. וככה הם עשו, ואני אגיד לכם שספרתי לכם שזה היה בתום החגים שהוא נפטר, עד היום עוד לא סיימנו, כי אנחנו בודקים עם שמיים, וכמה שווים הניירות ערך, וצריך למכור אותם, ולקבע סכום, וכו' וכו'. אז אמרתי להם, לא חייבים, תנשמו ואל תחלקו כלום. כן. את מדברת רק על אנשים שיש להם דירה נוספת. מה קורה, אתה גר בבית, יש לך דירה אחת, ואתה רוצה לעשות אותם בירושה לילדים, אחרי שנלך בוא נגיד, זה אותם תנאים? אז הנה, סיפרתי, הסיפור הקודם עם 4 מצטיינים, זו דירה אחת הייתה פה, לא היו פה כמה דירות, הייתה דירה אחת, וקצת כסף, שחולק בין האחים, ואז הם החליטו שהם לא רוצים לחלק את זה ככה, הם רוצים את זה באופן אחר. זה רק דירה אחת, לא מרובי דירות. היה שם דירה וקצת כסף, לא קצת, היה כמה מאות, אבל לא מיליונים. וואו, זה מקרה קשה שהגיע, ממש מצער. טוב, פה זה כן מרובי דירות. דירה אחת הייתה לבני הזוג הזה, דירה שהם קנו, ששווה היום 5 מיליון שקלים בצפון תל אביב, הייתה להם עוד דירת השקעה שהם רכשו אותה, ששווה 3.5 מיליון שקלים, ועוד דירה שהאישה ירשה, גם שווה 3.5 מיליון שקלים. עכשיו, הם רצו מה שנקרא עוד פעם, כן? לתת ביד חמה לילדים, ולעזור להם היום, והם החליטו למכור דירה אחת, ולחלק את הכסף לשלושת הבנים שלהם, וככה הם עשו. הם קיבלו לשלם 450,000 שקל מס. עכשיו תראו כמה טעויות על טעויות על טעויות. הם מכרו את דירת ההשקעה, ששווה 3.5 מיליון שקלים. הדירה הזאת עתירת מס, מלאה במס, כי הם קנו אותה והם הזכירו אותה, ודירה שמזכירים, יש עליה, לא אלאה אתכם, יש פחת שזה מגדיל את השבח, שזה מגדיל את הרווח, שזה מגדיל את המס. אם הם היו מוכרים את דירת הירושה, אתם זוכרים שספרתי לכם שיש פטור דירת מוריש? היו משלמים 0. הם שילמו 450,000. סתם בשביל הספורט לקחתי מהם את הנתונים של הדירת מגורים שלהם, ששווה 5 מיליון שקלים. עכשיו אתם אומרים לי מה? 5 מיליון מול 3.5 בטוח המס שבח יותר גבוה. לא. אם הם היו מוכרים את הדירה של 5 מיליון שקלים, המס שבח שלהם היה 300 ומשהו אלף שקלים. כי אין להם את הפחת, את הרווח, את השבח בגלל ההשכרה. ושאלתי אותם, רגע, למה מכרתם את הדירה הזאת ולא דירת הירושה? האם יש משהו סנטימנטלי לדירה? כי לפעמים יש. אמרו לי לא, סתם. בלי מחשבה. טוב, זה מה קורה שלא מתכננים נכון מכיוון אחר. זה היה בחדשות, מה שנקרא. זוג הורים בנו בית ועוד יחידות דיור, באחת מהדירות נתנו לבן ולכלה להתגורר עם הילדים שלהם. אם הכל היה בסדר הם לא היו מגיעים לעיתון, אבל כנראה שהתגלה איזשהו סכסוך,
ואז הזוג הגיש תביעה ואמר לבן ולכלה, תתפנו, והגיש תביעה לפנות אותם. ואז הבן והכלה אמרו, מה פתאום? הבתים האלה נבנו מהכסף שלנו. עכשיו היה סכסוך בבית משפט, על כאילו, מאיפה, של מי זה? האם זה של ההורים על האמת, או שזה של הילדים? בסוף בית משפט פסק שהבית וכל המבנים שייכים להורים. אבל תראו איך בהסכם פשוט היה אפשר להימנע מכל הסכסוך הזה. ההורים מאפשרים לילדים לגור בדירה, נהדר. עושים הסכם שכירות של שקל. מתחדש כל שנה, אין שום בעיה. מתי הוא מפסיק? לא יודעת, מתי שאתם קובעים. בפטירת שני ההורים, אם מתגלה הסכסוך, אם לפעמים בני הזוג עצמם מתגרשים, אני לא רוצה שהם יגורו שם, לא יודעת, אפשר לחשוב על מיליון מקרים שבהם אני אגיד להם, פה ההסכם שכירות מסתיים. אבל כן לאפשר להם הסכם שכירות בשקל, ואז אף אחד אין לו שום טענות, ולא אומר, הדירה היא שלי, כי היא לא שלי. הנה, עובדה, אתה סוחר, אתה רק מחזיק, אני נותנת לך רק זכות להשתמש. ובאמת, כאילו, אפשר להוריד היום, כן, ChatGPT וכל מיני הסכמים כאלה מהאינטרנט, באתר של עיריית תל אביב, ובדקה לפתור את כל הדבר הזה. אוי, בעיות נוספות שיכולות להיות. אז דור ג' דיברנו עליו, אמרנו אם הסבא וסבתא היה להם איזה דירה או נכס או משהו, והם הורישו להורים, ואז עובר לדור ג', ואז אנחנו מתחילים להתעסק עם הרבה יותר אנשים, בני דודים וכולי, פתח לסכסוכים. דור ג' גם הגיע אליי במקום אחר. היום אני רואה הרבה מאוד אנשים שעורכים צוואות ומדלגים על הילדים שלהם, גם זה יש. כי מה לעשות, אנחנו חיים הרבה יותר, עד 120 בבריאות אני מקווה לכולם, חיים הרבה יותר, הילדים שלנו כבר מתבססים בעצמם ואנחנו כבר לא צריכים לעזור להם, ואז רוצים כבר הסבא סבתא להוריד את זה לדור השלישי. גם פה צריך לעשות חשיבה, לפעמים הילדים נעלבים, כי גם ההורים אומרים להם, תקשיבו, אנחנו מורישים ישירות לנכדים. והייתה לי סיטואציה של מישהי שרצתה להוריש לשתי נכדותיה, היא לא רצתה להוריש רק בגלל הוא היה בזוגיות שנייה, והאישה השנייה לא באה לטוב, והיא פחדה שזה... אז היא אמרה לו, אני מורישה לשתי הבנות שלך, ואז הוא התעצבן. ואז עשינו איזשהו תהליך אצלי במשרד, שבין היתר שכנעתי אותו בעזרת המיסים, וזה שאנחנו נצליח לחסוך הרבה מיסים, בזה שהדירה תגיע לבנות שלו ולא אליו. בסוף היא נתנה לו איזה חלק קטן, אבל כן, זה גם איזושהי סיטואציה שאנחנו נפגשים בה היום. מסמכים שמתנגשים, זאת בעיה גם. לפעמים אנשים עורכים צוואה, ואז עורכים ייפוי כוח, או עורכים הסכם הלוואה, ואז צוואה, ולא מתכללים ולא משלבים את כל ההסכמים האלה ביחד, וצריך להסתכל עליהם שנייה ממבט למעלה. מה אני מתכוונת? לדוגמה, הגיע אליי זוג, מצב מה זה טוב, 4 נכסים עם 4 ילדים. עשו צבא, לא אצלי, אלא הגיעו ליפוי כוח מתמשך. הורישו כל דירה ספציפית לילד ספציפי. אמרו, אנחנו לא רוצים סכסוכים, לא רוצים שהם יהיו שותפים בכל כך הרבה דירות. מהמם. והגיעו אליי לעשות ייפוי כוח מתמשך. וקבעו רק, הם לא קבעו רק ילדה אחת, הם קבעו את כל 4, אבל ילדה אחת היא מה שנקרא המובילה, בוא נגיד, היא זו שגם היום מטפלת ועוזרת, והיא זו שתכריע אם יהיה חילוקי דעות. עכשיו בואו נחשוב שנייה, מה יקרה אם ההורים לא קשירים, וצריך למכור נכס כדי לטפל בהורים ולתמוך בחיים שלהם, והיא לא בטוב עם אח שלה. איזה דירה היא תמכור? שלך שלה, היא בחיים לא תמכור. קודם כל היא לא תמכור את הדירה שלה, זה בטוח. עכשיו יש לה 3 דירות לבחור מהם. והיא לפעמים תרצה, אתה יודע, יש את זה, אני חייבת להגיד לכם. אגב, זוכרים שהראיתי לכם את הצבא עם האיש שחילקה הגיע אליי זה שנדפק שהנכס שלו פיזית יותר קטן, השטח, בגלל שאח שלו בנה קדימה. ואני אומרת לו, תראה, אלה האופציות, יש את האופציה הזאת ואת האופציה הזאת, והוא כאילו, הוא התבאס נורא, ואז הוא אומר לי, את יודעת, אני תמיד הייתי צריך לוותר לו.
כל הזמן אמא שלי אמרה, עזוב אותו, תוותר לו, למה גם עכשיו אני צריך לוותר לו? היה לי עוד איזה סכסוך שהתעסקתי בביטולי מתנות, שאישה נתנה לבן 2 דירות במתנה, והאחים האחרים גילו את זה אחרי פטירתה, והגישו בקשה לבטל, ואחד מהאחים שביקש לבטל מגיע אליי ואומר, את יודעת, הוא נתן לי סתירה בגיל 8, אתם לא יודעים, אתם צוחקים, אבל אנשים מסתובבים עם הדברים האלה, וזה יושב להם, וברגע שיש הזדמנות, זה מתפוצץ. בקיצור, לתרום את הנכסים. לא, חס וחלילה. אז כן לעשות סכרון של הדבר הזה, של איפוי כוח עם צבא, של הסכמי הלוואה, נכון אמרתי בואו נגן על הדירות עם הסכמי הלוואה, מהמם. מתי ההלוואה הזאת אבל מסתיימת? אני אוהבת להגיד, בפטירת ההורים, די, נגמרת ההלוואה, ויתרנו לכם. למה? כי אם אח שלי יורש יחד איתי, ואני חייב להורים שלי בהסכם הלוואה, אז עכשיו אני חייב גם לאח שלי, ואולי הוא רוצה קצת כזה. טוב. ילד בפשיטת רגל או בחדלות פירעון, צריך לדעת, צריך לבדוק, צריך לחשוב. אני כשהייתי מייצגת בפשיטות רגל, שאלה ראשונה, הייתי שואלת אם ההורים בחיים ואם יש רכוש. ואם כן, הייתי אומרת להם, אוקיי, בבקשה שההורים יעשו צוואה, שלא אתה יורש. יכול מאוד מאוד לסבך את העניינים. ילד שמתגורר בחול, גם לא תמיד טוב להוריש לו נכסים בארץ. בארצות הברית לדוגמה משלמים על נכסי מקרקעין, מיסים מאוד גדולים, אז יכול להיות שלאותו ילד דווקא כדאי לנו להוריש כסף ולא נכס מקרקעין. מי שיש לו שותפות או הוא בעל מניות בחברה, זה בכלל התייחסות מאוד מאוד ספציפית שאנחנו צריכים לחבר גם את כל דיני השותפות והחברות כדי לראות מה אנחנו עושים עם הדבר הזה. אז זהו, באמת, כמו אני מקווה, רובכם לא הכרתם את הדבר הזה, לא ידעתם את הנקודות האלה, וכמוכם יש עוד הרבה שלא מכירים ולא יודעים. ואני אומרת עוד פעם, בפעולה קטנה, בהסכם פשוט, כמו שהראיתי לכם את הסכם הסחירות, אפשר לפתור את כל הדבר הזה. טוב, זאת שיטה שאני פיתחתי, שקוראים לה מגן 360, שאני עושה בדיקה מקיפה של הכל, ואז אני ממליצה לכם באיזה דרך ללכת, זה יכול להיות אפילו כמה דרכים, אז זה. אבל בואו שנייה נסיים במשהו קצת אופטימי. תכנון נכון של אחים שהגיעו אליי, 3 ילדים. גם פה ירשו 4 דירות וכסף מהאימא. אז הייתה ככה, הייתה דירה בתל אביב ששווה 5 מיליון שקלים, הייתה דירה באזור ודירה בחולון, שתיהן יחד, לא, סליחה, בחולון ובבת ים, שתיהן יחד היו שוות 3.9 מיליון, נכון? 3.7, דירה באזור שווה 3.9 ועוד 600,000 כספים, בנקים וקרנות, ככה הגיעו אליי. גם להם אמרתי, גם אותם הכרתי כי אמא עשתה אצלי איפוי כוח מתמשך, צבא הייתה שוויונית, שליש. אמרתי להם רגע באו, אמרתי להם תקשיבו, כאילו בואו שנייה נדבר. עכשיו, היה צורך שונה לכל אחד מהם. הבת רצתה לקבל דמי שכירות, אחד מהבנים רצה לגור בדירה בתל אביב, והבן השלישי לא היה אכפת לו, כאילו הוא אמר, לי דווקא טוב להישאר עם הדירות, ולא אכפת לי כי אני רוצה לתת לילדים שלי כל אחד דירה. והמם. אז הם הלכו לשמאי שנתן שווי לכל הדירות, ותראו איזה יופי, חילקנו את זה. אם הם היו מוכרים את כל 4 הדירות, הם היו משלמים יותר מ1.5 מיליון שקלים מס. עכשיו נכון, כן, אחלה דירות ו4 דירות ושוות יותר, אז מה זה 1.5 מיליון, אבל מי רוצה לתת 1.5 מיליון שקל סתם למדינה? אם הם היו מוכרים את זה אחד לשני, או נותנים מתנות בעצם אחד לשני, שזה המס המופחת, הם היו משלמים 230,000 שקל. כלומר, אם הם היו הולכים, כמו הלקוחות ההם שבאו אליי, הרביעייה, שרשמו בטאבו וחילקו את הכסף, ואז מחליטים להפריד, הם היו משלמים 230,000 שקל. עשיתי להם הסכם חלוקת עיזבון, הם שילמו 17,000 שקל. זהו, זה מה שהם שילמו. אח אחד קיבל דירה 5 מיליון, אח אחד קיבל את הדירות הזולות בבת ים וחולון, ואחות קיבלה את הדירה באזור. ה-600,000 חילקתי אותם בין האחים שקיבלו את הדירות הזולות,
ואח שלקח את הדירה בתל אביב עוד היה צריך להשלים להם כסף. רק על הסכום הזה שהוא השלים מבחוץ, לא קשור לירושה, שילמנו מס. זה הכל. והאמת שהם סופר, כאילו מה שחשוב לי, הם סופר מאושרים, כאילו כל אחד קיבל את מה שהוא רצה. זה של הדירה של תל אביב, שיפץ, עבר וזה, כאילו כולו מתלהב. זה, אחד קיבל 2 דירות, יש לו ראש שקט לתת לילדים, ואחרת קיבלה את הסחירות שלה, עדיין יקבל את הסחירות באזור. אז תכנון נכון באמת יכול לחסוך לנו, ויש לנו מלא כלים, המון כלים. צוואה זה כלי, והסכם חלוקת עיזבון אחרי פטירת ההורים היא כלי. ואני יכולה גם לעשות הסכם חלוקת עיזבון לפני שנפטרים. הגיעו אליי 9 או 10 יורשים פוטנציאליים, אפילו לא היו יורשים פוטנציאליים, אוקיי? זה דודה שהורישה דירה ל2 אחייניות שלה. היא לא הייתה נשואה ולא היו לה ילדים, ו2 אחייניות טיפלו בה ומטפלות וכאילו היו איתה בקשר, והיא הורישה להם. ואותה אישה הייתה לא קשירה, ובטיפול בסופו של יום חלקו, כשהיא הייתה כבר לא קשירה ודמנטית, כל האחיינים שלה, 9 אחיינים. הם באו אליי כל 9, עוד היא בחיים, כן? ועשיתי להם הסכם חלוקת עיזבון ביניהם. אותן 2 אחייניות ויתרו ואמרו, אם כולנו משתתפים בטיפול, כולנו נירש ביחד את הדירה. כשעוד היא בחיים, זה אפשרי. הייתה לי עוד משפחה של אימא, אבא נפטר, האמא בחיים, הם היו 4, גם 2 בנים 2 בנות, והם חששו מהיום של אחרי, כי אחד הבנים נשוי לאחת שהיא קצת, לא יודעת, לא, הם לא מסתדרים שם במשפחה עם האישה. ואותו בן יודע את זה שלא מסתדרים עם אשתו, והוא מפחד גם שאחר כך יהיה סכסוך עם האחים שלו בגלל אשתו. עשיתי ביניהם הסכם חלוקת עיזבון, גם האמא חתמה על ההסכם הזה. לא יכולנו לשנות את הצבא כי הייתה צבא הדדית ואבא כבר נפטר, אז אני לא יכולה לגעת בצבא. אבל עשינו הוראות ואמרנו, האחיות הם אלה שיטפלו. הייתה חנות לאבא עם אח שלו, והאח מתפרנס מהחנות. לא ימכרו את החנות וימשיכו לתת את הסחירות לדוד, כי פחדו מהאישה שתלחץ לממש את הנכסים ולקחת את הכסף. ואותו אחד שהיה נשוי לאישה הזו, הוא שמח, הוא רצה את זה, הוא רצה שינעלו אותו, הוא רצה שיחשקו אותו, כי הוא רצה לבוא ולהגיד לי, מה לעשות, זה מה שאמא שלי רצתה, זה מה שקבענו, כאילו, זה לא אני. אז גם אופציה להסכם חלוקת עיזבון לפני שהאדם נפטר, ודרך גם לדלג על בעיות שיש לי בצבא הדדית. הורשה לדור ב' ושמירה על הכנסות בבן זוג שנותר. כמו שדיברתי איתכם, לפעמים אני יכולה להוריש חלק מהנכסים ישר לילדים, לא לבעלי, ושהוא לא יוריש לי, וחלק מהנכסים להוריש ישר לילדים. ככה הרבה אנשים לפעמים מבקשים ממני, אומרים רגע, אני חושש שאם אני אוריש לבן הזוג שלי, מישהו יבוא וישתלט עליו, מישהו יבוא וקצת כאילו שהוא לא עכשיו דמנטי ולא קשיר, הוא און אוף כזה, יתפוס אותו באוף ויחתים אותו. אז אני רוצה לדאוג לילדים שלי, אז אני כבר מוריש לילדים, אפילו לפעמים 2 בני הזוג ישר מורישים לילדים, עם אפשרות עוד פעם של בן הזוג שנשאר, כן ליהנות מהדירה הזאת, כן להשכיר, כן לזכור, אם הוא רוצה למכור ולקבל את הכסף כדי לקנות דירה אחרת, או לעבור לדיור מוגן, או whatever, מאפשרים את זה. אבל השליטה היא כבר לא אצל בן הזוג המבוגר. אז עוד פעם, הרבה אנשים בעצמם רוצים לנעול לא רק את בן הזוג שלהם, גם את עצמם מלעשות שטויות בעתיד. כמו שאמרנו, אז הורשה לדור ג' דילוג לדור ב', הסכמי שכירות, הסכמי הלוואה, כל דבר כזה יכול להיות פתרון, וגם השילוב שלהם ביחד הוא פתרון. זה הדרך של השיטה. זהו. מי שרוצה, יש לי שאלון, שנקרא שאלון 100,
קצת מפחיד, יש שם מלא שאלות, לא 100, אבל אני לא יודעת כמה שאלות יש שם, מלא. יש הרבה שאלות, אני שואלת הכל מהכל, על הילדים, על המצב הנדל"ני שלהם, על המצב הזוגי שלהם, עליכם, על המצב שלכם. ומזה אנחנו יוצרים את האופציות של מה כדאי לעשות, ולכל משפחה, כל משפחה מקבלת לפחות תוכנית אחת, היא יכולה לקבל אפילו כמה תוכניות. בדרך כלל יש כמה תוכניות, ובדרך כלל לא כולם רוצים לעשות את הכל, לפעמים רוצים רק חלק, וזה מספיק, זה גם בסדר. אז מי שרוצה, אז רגע, זה QR קוד לקבוצת וואטסאפ שקטה, בלי חפירות, אף אחד לא כותב שם, רק אני פעם בשבוע, אולי פעמיים בשבוע, ואפשר לקבל שם את השאלון. יש פה, סבבה, אני יכולה להעביר? יש פה שאלות, ורועי ביקש שאני גם אשים עוד QR קוד למשוב. נכון. זה של רועי. אני אגיד רגע מילה. תגיד מילה, ואז אני אענה על שאלות. לא, יש להם, ואז אני... אז אני אגיד רגע... אז רגע לפני הכמה רגע לפני אוקיי. תגיד, רוצה לדעת? יש לך סורק? אחרי שלירז תסיים עם הברקוד שלה, אני אגיד שהברקוד הבא שתראו זה ברקוד שאני עצרתי עם משוב מאוד מאוד קצר על ההרצאה. היינו שמחים שתסרקו את הברקוד, אני גם אדאג למי שלא מסתדר עם לסרוק עם ברקודים ועניינים, לשלוח את זה מחר במיילים לכל מי שנרשם. אני מודה ומתוודה שנרשמו 68 והגיעו לפה 85 אנשים, ובאמת כל הכבוד לך לירז ותודה לכם. תודה על הזכות. במשוב יש גם אפשרות לדרג איך הייתה ההרצאה, גם אפשרות לפנות אלינו ולהשאיר פרטים כדי שאנחנו נפנה אליכם אם צריכים עזרה במיצוי זכויות, וגם יש אפשרות במשוב להשאיר פרטים אם אתם מעוניינים להתנדב אצלנו. אני אישית מבטיח לחזור לכל מי שמציין שהוא מעוניין להתנדב. רגע, אם הם ידרגו גבוה אז השכר יעלה שלי? השכר התנדבותי של ההרצאה יעלה. ורגע לפני השאלות אני רוצה לתת ללירז תעודת הוקרה על ההרצאה. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. רגע, אבל בואו... כל הכבוד ללירז. האם, רגע לפני שאני מביא ללירז את השרביט, יש מישהו שלא רשם לעצמו בטבלה שהעברתי? כי הרבה נכנסו גם אחרי, איפה הטבלה? אין בעיה, מי שנכנס אחרי, רצה פה טבלה, איפה היא נמצאת? אוקיי, הטבלה פה. אז אני מאוד מאוד רוצה, ומבקש, דברי איתי. יש לך טלפון? אני מבקש, בכרטיס יש לך שכולם טלפון? כרטיס תדברי איתי. זה עוזר לי להבין מי היה בהרצאה וכמה, וגם המשוב יכול לעזור לנו מאוד. אז לירז עם שאלות, ושוב המון תודה לכל מי שהגיע. טוב, זהו עם מחר, אין בעיה, אפשר גם לשלוח את הלינק לקבוצה מי שרוצה. שאלות, בינתיים הברקוד של רועי פה על הזה, בבקשה, כן. כן. אוקיי, אז השאלה הייתה מה קורה שיש זוג נשוי בפרק ב' ויש ילדים מפרק א'. מה רוצים לעשות? אני לא יודעת, יש נכסים משותפים, יש נכסים משותפים ונכסים לא משותפים, אולי חלק אני רוצה להוריש לילדים שלי, אולי חלק לבן הזוג בכל זאת. צריך לחשוב על זה ואיך זה אחר כך אם הורשתי לבן הזוג, האם הוא יכול להוריש את זה הלאה לילדיו או לא. יש, לא משנה, אני לא אלאה, אבל בצבא אפשר לעשות יורש במקום יורש ויורש אחרי יורש, אבל צריך להבין מה המשמעות של כל דבר. אם אני הורשתי לבן הזוג שלי שהוא פרק ב', אולי הנכסים לא יגיעו אחר כך לילדים שלי, אז אולי כן שווה להוריש ישירות לילדים עם זכויות מסוימות לבן הזוג. עכשיו הנה, בדיוק ממש חם, עוד לא סגרנו את זה, אבל זה עומד להיסגר. גם בני זוג בפרק ב' עם ילדים כל אחד מפרק א', ואנחנו עושים, האישה נפטרה, ואנחנו עושים הסכם חלוקת עיזבון, שבו הבעל מקבל, אוקיי, לאישה הייתה דירה שהיא ירשה מההורים שלה.
אבל אותה אישה ידענו, הילדים ידעו, בני הזוג, גם בעלה מפרק ב', הסתמכו על דמי השכירות מהדירה הזאת, הם לא גרו בדירה הזאת, אבל כן נהנו מהשכירויות. אנחנו עושים הסכם חלוקת עיזבון, שבו הילדים מקבלים את הבעלות על הדירה, זה בעצם דירת סבא סבתא שלהם, אבל דמי השכירות עד 120 הולכים לבעלה של האמא. שום בעיה, כי אנחנו לא רוצים לקפח אותו. אבל כן אנחנו רוצים לדעת שבסוף זה יגיע לילדים שלה, ולא לילדים שלו. והוא מבין את זה, והילדים מבינים את זה, ותראו איזה יופי, כאילו באיזה יופי אפשר לספור את זה. אם הילדים ירצו? לא, אז בהסכם חלוקת העיזבון הם נעלנו אותם, הם לא יכולים למכור את הדירה עד 120 שלו, אלא אם הוא מסכים. הכל בסדר, כן. מה יותר נכון, יותר בריא לעשות, להעביר ירושה עוד בחיים ולתת את זה פיזית, או להשאיר את זה עכשיו? טוב, אז שאלו מה עדיף, אם לתת ירושה בחיים, או לחכות לאחרי 120. תלוי מה, אני לא יודעת להגיד לך, יכול להיות שחלק ניתן במתנה עוד בחיים, ויכול להיות שחלק נחכה לירושה. במקרה של עסק, העברת מניות. עסק, העברת מניות זה כבר חשיבה, לא פה, זה חשיבה מעמיקה וצריך לקבל ייעוץ. בעסק זה חשיבה אחרת, שאנחנו צריכים לעשות חשיבה גם עם יועצי מס שקשורים ולראות מה קורה בעסק. זה עסק שהילדים עובדים בו, זה עסק שהילדים לא עובדים בו. לא יודעת, זה שאלות, זה עסק שרק חלק מהילדים עובדים בו. זה לא ככה, כאילו, אני לא יודעת להגיד ככה, רגע, כן, כן. מה? כן. עכשיו זה מחייב מס? כן. כשנותנים דירה, רגע, בואו נעשה שנייה סדר. שאלו אם יש מיסים במתנה, בגדול, יש פטור, זה לא פטור, זה דחיית מס, יש פטור במס שבח למעביר, והמקבל של המתנה משלם מס רכישה מופחת, שליש מהמס הרגיל. מס שבח יש פטור, מס רכישה מופחת, שליש. כן, ענת. רגע. גם אם יש לו דירה זה דירה שלילה? כן, שליש מהמס שהוא צריך לשלם. אין בעיה, אז אם הוא היה קונה דירה, הוא היה משלם 8%, אז עכשיו הוא ישלם שליש של 8% משווי הדירה. במקרה שיש דירה. כן, ענת, סליחה. שאלה. כן. נגיד, יש סיטואציה של שני ילדים, שההורים מישהו רק לילד אחד, אוקיי. ולא מישהו רק לילד אחד. הילד המקופח יכול לעשות משהו? אוקיי, שאלו פה אם יש צוואה, שני ילדים וההורים בצוואתם הורישו את הכל רק לילד אחד. עכשיו זה כתוצאה מיחסים לא... האם הילד המקופח שלא קיבל כנראה מתוצאה של יחסים לא טובים יכול לעשות משהו? בגדול לא, בקטן שאלה למה, אז אני אסביר. כל אדם, אין זכות מוקנית לאף אחד לקבל ממני ירושה. במדינת ישראל כל אחד יכול להוריש למי שהוא רוצה. יש מדינות, כמו מדינות אירופה, לדוגמה בצרפת, ששם גם אם קבעתי שכל הרכוש שלי אני מוריש לצביקה, תראה איזה יופי, עדיין בין הזוג שלי והילדים שלי מקבלים משהו, חלק, אוקיי? פה אין את זה. אני יכולה להוריש למי שאני רוצה. אפשרויות, גם לחתולה, גם לצהל, גם למי שאתם רוצים, אפשרויות, תקיפת הצוואה, זה או אם הבן אדם לא היה כשיר, בעת שהוא ערך את הצבא, או אם קוראים לזה השפעה בלתי הוגנת. הייתה השפעה בלתי הוגנת שבאו, ואז צריך להוכיח את הדבר הזה. לא כל השפעה היא לא הוגנת. את יכולה להחזיר את הברקוד של רגע, כולם, אני מבטיחה לענות לכולם ככל שרועי ייתן לי. רגע, כן. דיברנו כל הזמן על הנושא של דירה, מה קורה עם שטח שאין עליו בנייה? אוקיי, אז שאלו, אמרו, דיברת על דירות ולא אמרת שום דבר על שטח, שאין עליו שום דבר בנוי. אז שטח מראש הוא לא, אין לי פטור ממס כשאני מוכרת אותו, אוקיי? הפטור ממס שבח
כשאני מוכרת נדל"ן, הוא רק על דירת מגורים. אם אני מוכרת, או הורשתי והיורש שלי מוכר, שנינו נשלם מס. אז אין לי פה, זה מבחינתי אותו משקל, אין לי פה הטבה. יכול להיות, יש אפשרות בחוק, שבמקום לשלם מס שבח, אני משלמת מס הכנסה. אני מבקשת לשלם מס הכנסה, ואז אני לוקחת את הרווח שהצטבר לי, נגיד הצטבר לי רווח של 100. אני יכולה לחלק אותו ל4 שנות מס, כלומר כל שנה הרווחתי 25, ואז לשלם מס הכנסה. מתי זה טוב? כשאנשים הם בגיל פרישה בדרך כלל, שאין להם הכנסות, ואז מדרגות המס שלהם נמוכות. ואז אולי שווה כן, שההורה ימכור את השטח, את המגרש, נעשה פריסה, נשלם מס מופחת. אבל זה כאילו כזה פינה כזאת. בגדול יש מיסים ואי אפשר להתחמק. כן. אם יש צוואה ואין תבוא לבית, האם צוואה תופסת? כן. שאלו אם יש צוואה אבל אין תבוא לבית, האם הצוואה תופסת? איפשהו הבית הזה רשום, אני מניחה. במינהל, בעמידר, בחלמיש, לא, כן, אז זה לא משנה שאין מרשם. אם צוואה ידנית, כן. לאבא כותב, אם הצוואה ידנית, ומה השאלה? לא הבנתי. ידנית. ידנית, כן, אפשר, זה הרצאה על צוואות, אבל בגדול אפשר לעשות צוואה בכל מיני דרכים. דרך אחת זה שאדם עורך לעצמו צוואה, כולה בכתב ידו עם תאריך וחתימה, זה צוואה כשרה. אפשר לתקוף אותה, אולי לא מוצאים אותה, אפשר אולי להגיד רגע מישהו השפיע עליה, על אותו בן אדם שערך, אבל זה צוואה כשרה באופן עקרוני. שתי עדים לחתימות? לא, בצוואה בכתב יד זה בלי עדים בכלל, אל תשימו עדים, זה יפסול. זה רק כתב ידו של המצווה, תאריך חתימה חשוב, בלי עדים בכלל. צוואה בעדים זה צוואה אחרת, כן. רגע, את אמרת שאנשים שמקבלים דירה מההורים צריכים לשלם מס רכישה. לא. לא? לא. לא. כבר שילמו את המס רכישה. לא, אז ככה. להורה היה דירה והוא נפטר והילד קיבל את הדירה, הוא מקבל אותה בלי מיסים, זה ירושה. אמרתי שאם אנחנו נעשה עסקה בין היורשים ונעביר מאחד לשני, עוד שהוא בחיים. לא, רגע, בוא נעשה סדר. אם ההורה רוצה לתת מתנה בחיים, זה לא ירושה, זה מתנה בחיים, יש מס רכישה למי שמקבל. מה מס רכישה? אם זו דירה יחידה אצלי שקיבלתי, והדירה היא עד 2 מיליון שקלים, אז אין מס רכישה, כי אין מס רכישה גם אם הייתי קונה דירה כזאת. אז זה פעם אחת. אבל אם זו דירה שנייה שלי והדירה שווה 5 מיליון שקלים, אז כן, יש מס רכישה מופחת, שליש מהמס הרגיל. אם ירשתי דירה, גם אין מס, אין מיסים בכלל, לא שבח, לא רכישה, זה לא אירוע מס. אבל כשאני ארצה למכור, יכול להיות שיהיה לי מס שבח, וכשאני ארצה לעשות מתנה עם האחים שלי, יכול להיות ויהיה מס רכישה. זה מה שהתכוונתי. האם יש צורך להפקיד צוואה באיזשהו מקום? נשאלתי אם צריך להפקיד צוואה באיזשהו מקום, אז התשובה היא כזאת. אין חובה להפקיד, לצערי, אני הייתי חושבת שחייבים להפקיד. אפשר להפקיד ברשם לענייני ירושה, קובעים תור, הם עובדים פעמיים בשבוע, איזה 1.5 דקות. הולכים, מפקידים, פעם היו לוקחים אגרה, היום זה גם ללא אגרה, אז תלכו ותעשו. ככה, רגע, להפקיד את הצוואה ברשם הירושה. להפקיד את הצוואה לא נותן לה תוקף או מעמד יותר חזק. למה זה טוב להפקיד? כדי שמישהו לא יבוא ויגיד, אני אספר לכם תכף על איזה מקרה שהיה. הייתה לי אישה קשישה שהייתה לה בת, ולבת הייתה בת, 3 דורות, קל ופשוט, בלי אחים, בלי אחיות ולא מסובך. הסבתא גידלה את הנכדה, ובסוף הימים הנכדה טיפלה בסבתא. היא הייתה גרה בבית פרטי, היא ממש עשתה לה מקום, וגרה אצלה הסבתא עם המטפלת, וזה היה ידוע ל3 הדורות, שדירת הסבתא תגיע לנכדה. ואני עשיתי צבא, ועשיתי ייפוי כוח מתמשך, וכמו שצריך, והסבתא נפטרה, ובתום השבעה קמה האמא,
הלכה והגישה בקשה לצו ירושה. אמרה, אני היורשת, אני הבת. קיבלה צו ירושה, רשמה את הדירה על שמה. כל הזמן הזה, כן, אחרי שנה הגיעה אליי הנכדה, אמרה, עברה שנת האבל, בואי נוציא צו. אני באה להגיש במערכת ונחסמת, כבר הוצא צו למנוחה. איך יכול להיות? מחפשת, רואה שיצא צו ירושה, הולכת מוציאה נסח טאבו, רואה דירה על שם הבת. מה קורה? הלכה, רשמה על שמה. עכשיו, אם הצוואה הייתה מופקדת, לא משנה, היה סכסוך בבית משפט, הסתדרו, הכל בסדר, הדירה חזרה לנכדה. אבל בילו כמה שנים בבית משפט בעצבים וכסף. אם הצוואה הייתה מופקדת, האמא לא הייתה יכולה להוציא צו ירושה כזה. אז מתי אני ממליצה בחום? שיש לי כאלה מקרים מיוחדים, שיש לי מישהו שלא מורש לילדים שלו, פרק ב' כזה וזה וזה. אבל אני חושבת שכולם צריכים להפקיד. עכשיו, אם הפקדתי את הצוואה ואחר כך ביטלתי אותה ועשיתי צוואה אחרת, מה שתקף זה המאוחרת. כלומר, זה שהפקדתי לא נותן לה תוקף, או לא חיזק את המעמד שלה או משהו כזה. זהו. אם הוא נוטריון, הוא יכול לא להפקיד? מה? אם הוא נוטריון, העורך דין שעושה את הצוואה. לא, כל צוואה אפשר להפקיד. גם של נוטריון, אפילו עדיף, כי זה סקנים כאלה, גם אני נוטריון, ועדיף להפקיד. לא, אי אפשר, רק אותו אדם שערך את הצוואה בגופו, יכול ללכת להפקיד את זה ברשם הירושה, הוא הולך עם הצוואה, בתעודת זהות ומפקיד. יש ביד אליהו בתל אביב, יש גם בראשון. יש, פתחו איזה שלוחה. רגע, שנייה, כן צביקה, ואחר כך. רציתי לשאול שאלה. כן. הבאת פה דוגמה של משפחה שיש להם 4 דירות, תל אביב, בת ים, חולון וזה. נכון. האם את ממליצה להתייעץ עם הילדים לפני סוגרים את הצוואה או אחרי הצוואה? שאלו אותי אם אני ממליצה להתייעץ עם הילדים. כן ולא, כאילו, אם יש מצב אז כן, אני תמיד אוהבת להביא את הילדים, ואחרי שאני עם ההורים, כן, ואנחנו דנים וחושבים שנייה על האפשרויות שיש לנו ועל האופציות ומה יעשה כל דבר. אבל כן, לבוא ולשמוע את הילדים זה תמיד טוב, אבל לא שהם יקבעו, בסוף אתם קובעים, אבל כן מאוד, גם ביפוי כוח מתמשך, גם בצוות, אני הרבה פעמים שואלת, הילדים מודעים, הילדים יודעים, כי חשוב לי לדעת, כי הרבה פעמים אומרים אחרינו המבול, אבל זה לא ככה, לא רוצים להשאיר אדמה חרוכה, רוצים שיהיה בטוב. אז כן, ואם יש איזה משהו, אז עדיף לפתור את זה עכשיו ולא אחר כך. כן. תודה. אני עשיתי צוואה. כן. השארתי אותה אצל העורך-דין, והוא אמר שהוא מעביר אותה להפקיד אותה. לא מכירה אופציה כזאת שמישהו אחר יכול להפקיד חוץ ממך. היה משהו בקורונה נקודתי שנתנו לסרוק ואז לשלוח, לשים להם בתיבה, אבל לא יודעת, לא. אני מכירה שאני שולחת את הלקוחות שלי. אז מה לא תקין פה? לא אמרתי שלא תקין, אמרתי שיש צוואה, רק לא יודעת אם הוא הופקדה, תבדקי. תבדקי. אני לא שומעת. אם היא לא הופקדה, איפה הצוואה? שנייה, מה? סיימת? לא, אני שואלת איפה אני בודקת, אצל העורך דין או אצל הרשם? את יכולה גם וגם, קודם כל לשאול אותו אם הוא הופקד, מקבלים מסמך, יש אישור לזה. רגע, תכף אני חוזרת. אם הצוואה נמצאת אצל הצוואה האורגינלית אצל העורך דין, זה הפקדה? היורשים צריכים לדעת שיש צוואה אצל העורך הדין. אם הם יודעים, נהדר, וגם אותו עורך דין, אתה יודע, צריך שיוכל לספק אותה אחר כך. הסיפור הזה של לשנות את הצוואה, כמו שאת אמרת ש... עוד פעם. מה, בצוואה הדדית שאי אפשר לשנות? לא. יש הבדל בין הפקדה של הצוואה לבין צוואה שנמצאת אצל עורך דין. נכון, כן. כן. ההפקדה, שאלו אם יש הבדל בין צוואה שנמצאת אצל עורך הדין לבין צוואה מופקדת, בוודאי שיש, כי עוד פעם, כשהצוואה היא אצלי ואני שומרת אצלי גם נותנת עותקים מקוריים ללקוחות וגם שומרת אצלי עותק או 2. זה שזה אצלי זה יופי, אבל רשם אף אחד לא יודע, גם אם הם יודעים אז הם פונים אליי, אני מספקת להם את הצוואה, בסדר. אבל כשהצוואה מופקדת אז כמו המקרה הוא שסיפרתי, לא היה, אם הצוואה הייתה מופקדת, לא היינו מגיעים לסיטואציה, אוקיי? אז בטח שיש לזה אפשרות. עוד יתרון להפקדת צוואה, לא רק שזה בולם את הדבר הזה,
גם אם אחרי שנה רשם הירושה רואה שלא פנו אליו בבקשה לצו קיום צוואה, הוא פונה ליורשים ואומר להם, דעו לכם שיש אצלי פה צוואה. כן. זה עולה כסף להפקיד? לא. נגיד שבנית כבר צוואה והכל בסדר, מה עושים הלאה עם הצוואה? הרי מחתימים, שמעתי, מחתימים את זה בבית משפט משהו? לא. צוואה יש או שאתה עושה בכתב יד, או שאתה עושה בפני שני עדים, בדרך כלל אצל עורך דין, או בפני נוטריון. אז יש חותמת של נוטריון או אצל... אם עשית נוטריון, אז יש חותמת של נוטריון עם הסרט וכל הטררן. כן. אז זה נוטריון. הצוואה ידנית. הצוואה ידנית פה. סליחה? כן, צוואה ידנית. צוואה בכתב יד, כן. אני הייתי ממליצה לך להפקיד אותה ברשם הירושה. כן. ואם אני לא מפקיד שם? הכל בסדר, רק מישהו צריך לדעת שזאת הצוואה שלך ולטפל אותה, אז הכל סבבה. אולי תשים במגירה ואף אחד לא ידע. שנייה רגע. צו קיום צבא, את יכולה לפרש קצת יותר לגבי זה? נניח קבוצה צבא אצל עובדים. הקשישה נפטרה או לא משנה, והוא קורא לכל הילדים, זו הצוואה, קוראים את הצוואה, והוא אומר שצריך להגיש אותה לבית משפט לצו קיום צבא. צו קיום צבא מגישים, אוקיי, כשיש לי צבא אנחנו צריכים להוציא צו לקיום שלה. איפה מוציאים? בשני מקומות, או ברשם הירושה, או ברבנות. ברבנות צריך לגשת לשם, וזה אני לא אוהבת, אני מגישה ברשם הירושה, אחרי חודש וחצי מקבלת תשובה, הנה הצו, וסיימנו עניין. זאת אומרת שאת מסכימה לכל מה שכתוב בצבא? כן. אם את לא מסכימה, אז את צריכה להגיש התנגדות. אז יש את ההתנגדות אחרי שנוגדים את הצו קיום ירושה? אוקיי, התנגדות לצוואה, מגישים את הצוואה, נגיד לרשם הירושה, לקיים אותה, ואז מי שמתנגד צריך להגיש התנגדות, ואז זה עובר לבית משפט. עכשיו, אם זה 9 ילדים, כן. או 9 ילדים, ואז בצוואה כתוב שאחד מהם הוא ינהל את העיזבון. אוקיי. כביכול. זה מקנה לו יותר זכויות? מי שמונה כמנהל, שאלו פה אם יש יותר זכויות ליורש, החלטות. אז רגע, לפעמים בצוואות רושמים שימונה מנהל עיזבון לצבא, אני ממנה את בלה בלה כדי שיהיה מנהל העיזבון. אז ככה, בדרך כלל, אם זה לא עיזבון של, לא יודעת, סטף ורטיימר וכאלה, לא עיזבון של איזה אחד מפוצץ, מופצוץ, ואין עיזבון לנהל, ויש איזה דירה או שתיים בכסף, לא ימנו מנהל עיזבון. זה בדרך כלל. כי היורשים אמורים לנהל רגע, אבל במקרים מסובכים, או במקרים של סכסוך ואז הנכסים תקועים, כן ממנים מנהל עיזבון, לרוב ימנו מנהל עיזבון חיצוני, לא תלוי, לא מהמשפחה, למרות שאותו... אבל אם אני כותבת, אני רוצה למנות את הבן שלי X עם שם, אין בעיה. שהוא ינהל את העיזבון שלי, וזה מה שכתוב בצבא, הם לא יכולים לקחת... אבל אם יש סכסוך, אז אני אגיד לך ככה, בגדול, שאלה פה אמרה, אני מיניתי מנהל עיזבון ילד מסוים, ויש סכסוך, האם לא ימנו את אותו ילד שאני ביקשתי, אבל אני ביקשתי, את ביקשת, אבל כשיש סכסוך ואומרים אני לא סומך עליו, הוא ידפוק אותנו, והנה והוא עשה לו, בית משפט אומר מה אני צריך עוד כאב ראש, הרי ברגע שיסתיים הסכסוך על הצוואה, יבוא סכסוך על איך הוא ניהל ולא ניהל, אז אני מצמצם סכסוכים, ממנה מישהו חיצוני, זהו נגמר. אבל איך זה צריך להגיש התנגדות? כן, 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 כן. התנגדות שלא הוא יהיה המנהל עיזבון? גם, התנגדות בכלל לצבא, למינוי, לחלוקה, להכל. עוד שאלות? זהו? טוב, יש שאלה, כן. רגע, אבל תיתנו לי לשמוע, וגם תשמעו אתם ותחכימו. אני כמוריש, כן. יכול בצבא לקבוע אפוטרופוס לחלקם של נכדים, אם הבן הלך לעולמו לפני הנכדים.
כן, זה מנהל עיזבון עבור הקטינים, כן, אתה יכול. זאת אומרת שהוא בעצם ינהל את חלקם של נכדים הקטינים, נכון? אני הרבה פעמים עושה את זה. מה השאלה? אוקיי, שאלו פה האם הוא יכול למנות מישהו, אפוטרופוס, שינהל עבור נכדים קטינים, או ילדים קטינים, לא משנה, יורש קטין, את הנכס עד ש... הרבה... והבן והלך לעולמו, חס וחלילה, הוא גרוש. אז רגע, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. גרושתו בחיים. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. איפה החשש בדרך כלל במקרים האלה, מתי קובעים לי את זה? כשיש לי ילד, או אדם בעצמו שהוא מגיע והוא גרוש, הוא אומר חס וחלילה יקרה לי משהו, או לבן שלי הגרוש יקרה משהו, אז עכשיו הכלה השנואה שלי היא, הרי הנכדים אלה שירשו, אז עכשיו הכלה תנהל, והיא לא תנהל טוב, והיא תנהל זה, והיא תעשה בלה בלה בלה. אז כן, אתם יכולים להגיד, והרבה פעמים מגיעים אליי ואומרים כן, אני רוצה שהילד, ילדיי האחרים ינהלו את אותו חלק של הנכדים, של האחיינים שלהם, עד הגיעם לגיל 18, 21, 25, בלה, לא משנה, מה שאתם רוצים. לא תמיד הנכדים, אני גורמת להם להיפגש עם הכסף והרכוש בגיל 18, גם זה צריך לחשוב, כאילו, איזה הבדל יש בין סוף י"ב לצבא, אין להם, אל תעלבי על מה, אין להם הרבה שכל. כן. רגע, יש לי 5 דקות, שנייה רגע. הורים נפטרו, נתנו לבת. אוקיי. כן, שאלו אם מישהו נפטר והוריש דירה ועל הדירה הייתה רשומה משכנתה, מה קורה עם המשכנתה? בעיקרון אם היא לא מתבטלת כי יש ביטוח חיים, אז היא קיבלה את הדירה עם המשכנתה. וזה, לא מכירה אופציה אחרת. מהדבש ומהאוכל. לא מכירה אופציה אחרת. מי היה פה עוד משהו? זהו? רועי? סתו. אני רוצה לשאול לך למה אני לא מצליחה, אני סרקתי את זה וזה לא נותן. נו. זה לא נותן לי... מה את רוצה, ממי? זה